רואים שאתה מאמין אותי. אותי זה... מה אכפת לי שאתה מפעיל רקורד? אני כמו פעם בשנתיים, נראה לך אני שם זין. נייס ג'יי, עבד לך. טוב יאללה בוא נעשה משהו שלא יבכו לי. אוקיי, מה אני עושה פה? עד שאתה בנעלה. אלה. לא, 30 פה. שניות. משפט חוכמה שסבא אוקיי, רבא מה אני רבא עושה שלי. פה? אני נתתי 30 שניות, תהיו בשקט. איזה מהצד? מהעץ כאילו? מה? אני לא יודע. מה אתה? רגע, אני אעשה לה. מי? תגיד לי שם. 5 שניות אני אעשה. סבבה. כן. אתם עושים הוא לא בלגן. מעכב, יש לו עוד 5 שניות. בלגניסטים האלה. לא למדו מהמאסטר איך מתנהגים ל-ladies and gentlemen. אוקיי, הנה דיגלטוס, איפה הדיגלטוס שלנו? לא. לא דיגל. הנה דיגלטוס, מה אכפת לך? אני לא יודע לשחק את החרס. אל תדאג, אוקיי, אנחנו עושים דיגלטוס במעלה הקייזי. טוב, אני בא. איפה את? אני עולה. ראית מה הלך עם זה? ברצלונה והצרפתים? לא הלכתי לבית ספר בגלל זה, מה אתה? היה למבחן מתמטיקה. איי, נפלתי עוד פעם, איזה באסה, קצת להתחיל. מה אני אעשה? הוא מדבר אליי בצ'אט, אני מתרכז במה שהוא כותב. תקשיב, ג'יי, זה חוקים שלו, לא שלי. מה, חוקי אלר? מה אני אגיד לך? כתוב על זה חוק בפורום? לא כתוב. מה זה יש לו עד 13? מי קבע? עובדה מעניינת, ניהלתי פה פעם את השרת. זה נכון. כן, יודע. לפני איזה שנה עם IMIGB. ג'יי, אולי אתה פה חודש? חודשיים? אני ולד עודכן מההתחלה של הקהילה, גבר. מתי שנפתח. וואלה, לאן אני ממשיך מפה? איפה אתה? אני לכאן? כן. מה אתה נצא? הנה, אני במדיק עוד שנייה. שמע, קייזי זה כיף. מרגיע. נפלתי. אוקיי, מדיק. תראה, רפאדה שלח לי את הרקורד. אז שלח לי, אני אטפל בזה. הנה, אנחנו קרובים. לא. איפה הסוף? למעלה. אחלה תשובה. וואלה, איזה ברס הזה אם אני מתחיל עכשיו. מה, ליפול? תראו. תראו לי בהצבעה. אתם רוצים? תסכים? אחד ענה כן. אופס. חכה. זה אתגרי הקייס הזה. איזה?
קורא לך בת, יואבי. עברית קשה שפה? מה מפה, לאן אני הולך? זה כאילו. וואי, זה כמו בקייזי של קלאוד זר בחלק הזה. הנה, אני קרוב. טיפה מתרחק, אבל אני אומר. לא יכול, אני באמצע המשחק, מה בוא תן לו סליי? מה? אתה שאני... לא, אוקיי, מה זה בוא תן לו סליי? אני לא רואה... מה? כמה אנחנו קרובים לנקודת הסיום פה? עשית חצי ככה. אחלה. יש פה קפיצה כזו. יותר אומרים. כן, אבל שניהם יקבלו בה. תגיד להם מה זה, בוא נהיה מה נגיד. למה שהוא יקבל סיטי? שישי דלק למכונית, פאק. אחי, אני ביור גיים... כמה... 5 דקות בשנה? אני לא יכול לקבל על זה, זה חוקים שלו גבר, הוא אמר מלמעלה. אני לא יודע את הקייסי. אני יודע את של קלאוד זרבה. נראה ג'רמי. באוטו גם עומד עולה באש. לאן עכשיו? סיימתי את הקייזי כבר, בוא כבר. בדרך. הופה, הנה הגשר. אני יכול ליפול פה או לא? כן. וואי, זה המלחיץ. נגמר לי הדלק. לא. לאן עכשיו? לפה? תראו. כן. לא מאמין. נו, ומה עכשיו? אוי, איזה חרא משחק זה. אני בקושי עם יריות. 29 נשארו לנו בלי אותו. פגר לגמרי. הנה, מה אמרת זה? מה אתה נלחץ? אני קרוב. אם אני קורא לאדמין והוא אומר שזה בסדר מה שאנחנו עושים, תגידו מה אתם מביאים לי? שהוא יקבל בן. הופה, מדיק שני. בשעה טובה. אני עכשיו מה קורא אני לא למנהל רוצה? שרת, סבבה? הוא לא עושה כלום, איך אני איתך? יופי. זה הסוף של הקייסי? אלבו. כן. סבבה, בוא לדגל דוס. מה? לגנת. טוב.